והנה סיפורה של עיר איטלקית אחת שהיא ותושביה אולי ראויים לעיטור חסידי אומות העולם. השבוע, לפני 60 שנה, בסיוע של עיר הנמל הספציה בצפון איטליה, הפליגו ממנה שתי ספינות מעפילים לארץ ישראל, לאחר שיהודה ארזי, ראש המוסד לעלייה בלתי לגלית באיטליה, הצליח בתושייה לשבור את המצור. השבוע, ביום שלישי, נערכו בלספציה טקסים במלאת 60 שנה לאירוע הדרמטי הזה. וגם הטלוויזיה של איטליה תיארה את אשר התרחש. Oggi 8 maggio ricorre il 60° anniversario della partenza delle navi Fede e Fenice dal molo Pirelli della Spezia. La città svolse un ruolo decisivo per la salvezza degli scampati ai lager nazisti che intendevano lasciarsi alle spalle l'orrore della seconda guerra mondiale. Da quel momento la Spezia divenne la base operativa per la partenza di circa 25.000 superstiti dei lager, tanto che oggi la Spezia è conosciuta come Porta di Sion. Io ricordo tutto. Come si è detto, io ho venuto per costruire il trasmettitore su questa barca. È il ricordo di Rahan Rubinstein, sopravvissuto al campo di sterminio di Mauthausen, giunto alla Spezia per celebrare, insieme ad altri israeliani, il 60° anniversario delle prime partenze di ebrei scampati dai campi di concentramento nazisti per raggiungere Israele. Rubinstein fu il primo ad imbarcarsi. Il riconoscimento a quello che la comunità spezina ha saputo fare 60 anni fa, in un momento in cui forse aveva bisogno di piangere i suoi morti e di pensare alle sue distruzioni, ai suoi lutti, a vivere quei momenti difficili del dopoguerra. Invece questa città seppe esprimere una grande solidarietà verso gli ebrei che tornavano dai lager, dalla deportazione, dai campi di concentramento, accoglierli e aprire loro la speranza di poter tornare nelle loro terre. Per la solidarietà e l'aiuto dato dalla città della Spezia alla popolazione ebraica negli anni 45-48, il capo dello Stato Carlo Azeglio Ciampi ha consegnato nella ricorrenza del 25 aprile la medaglia d'oro al valor civile. Oggi cerimonia di presentazione ufficiale alla città della medaglia d'oro che si è svolta al Teatro Civico alla presenza delle massime autorità regionali, provinciali e comunali, delle delegazioni provenienti da Israele, presenti anche quelle della comunità ebraica della Spezia e tanti, tanti cittadini. Dottor Orlibach. Salam. את נכדתו של יהודה ארזי המנוח, ואת בוודאי חשה גאווה גדולה על התחבולות והמעשים שלו שהביאו להגעתם ארצה של יותר מ-1,000 יהודים מלספציה, והיית שם השבוע. נכון, נכון. הוא בעצם עמד בראש המוסד לעלייה בלתי לגלית במשך, מאיטליה במשך השנים 45 עד כמעט 48. ופיקד על אופרציה שלמה של אנשי החבורה, זה ישראלים שבעצם עבדו בשירות הצבא הבריטי ותחת הכיסוי הזה דאגו להעביר מעפילים לארץ, ובשיתוף פעולה עם אנשי הפליים והגדעונים, אנשי הקשר, הוא עמד בראש המבצע הזה. והוא הצליח באמצעות... עם הסגנית שלו עדה סירני. והוא הצליח באמצעות עיתונאי איטלקי להעביר את המצוקה של אותם פליטים מלספציה לעולם כולו. נכון, כששתי האוניות כותרו שם על ידי אוניות הצבא, על ידי הבריטים, שהורו להם לעזוב את הספינות ורצו לרכז אותם במחנות באיטליה, הוא הצליח לעלות על האונייה, הוא התחזה לאיזה פליט בשם דוקטור דה פז. כי אסור היה לגלות את הזהות האמיתית שלו. הבולשת הבריטית שמה פרס כספי גדול על ראשו, והוא במשך שנים חיפשו אחריו בגלל כל הפעילות שלו בשירות הרכש וההגנה. ובטקס שהתקיים השבוע, זכרו אותו את יהודה ארזי? בוודאי ובוודאי. היה טקס... וכיצד תושבי לספציה, העיר הזאת, קיבלו את האירוע הזה שאולי זר להם או לא זר להם? ספרי. האירוע הזה, להפתעתנו, באמת היינו צריכים לצבות את עצמנו, אבל כל העיר התגייסה ולבשה חג לכבוד האירוע הזה. מהבוקר עד הלילה היו שם טקסים לכבוד האירוע, שבעיניהם נחשב לאחד האירועים המשמעותיים בהיסטוריה של העיר. בבוקר היה שם טקס בנמל הישן שבו היו האוניות נצורות, ובטקס הזה היה ראש העירייה פגאנו ונציגי ממשלת איטליה. הנה אימא שלי שם בתמונה עם אבא שלי השופט גבריאל באך. אימא שלי זאת ביתו של יהודה ארזי. והזמינו אותנו שתי משפחות, את המשפחה שלנו
ואת המשפחה של רענן רובינשטיין שראינו אותו כאן, מדוע שהיה חי על הקשר. מדוע זה היה חשוב לתושבי לספציה? כך הם קיבעו את מקומם גם כן בהיסטוריה של המלחמה. כעיר של המלחמה. שלום, כעיר של סולידריות, הם עזרו במשך כל התקופה הזאת, 33 ימים העולים היו נצורים שם בתוך האוניות, ובמשך 33 ימים התושבי לספציה העבירו להם אוכל וסיגריות והעבירו מסרים לעיתונות, ובאחד במאי עשו תהלוכת סולידריות, והיה מאוד מאוד משמעותי לעיר הזאת לשים את עצמה על המפה כעיר שתומכת בסולידריות ובשלום. הם גם אימצו שתי ערים תאומות, את חיפה ואת ג'נין, כסמל לזה שהם רואים את עצמם כשער ציון וכאן וכשער לשלום. וכאן הם זורקים פרחים לים. נכון. לזכר אותו מעשה. נכון, וקציני הצי האיטלקי הצדיעו למעפילים לזכר 60 שנה, וכאן רואים את כל האנשים שהוזמנו, המשפחה שלי. נכון. דוקטור אורלי בך, אני מאוד מודה לך. תודה רבה. על הסיפור הקטן וההיסטוריה הזה. תודה רבה לך. תודה רבה.